ערב טוב קהל יקר, אני דיברתי פה בפעם הקודמת של המחאה אחרי ששוטרים אגב של מרחב מוריה בפיקודו של שלומי בחר, ממר מוריה, שהרגע דיברתי איתו, הוא לא זוכר אותי, הראיתי לו תמונה של שנינו, הוא לא זוכר שהוא שלח אותם להרביץ לי מכות. שמי עופר ברם, אני אב שכול. הבן שלי נהרג בכיתת הכוננות של כפר עזה, חלק משיבת הגיבורים. אני רוצה לספר לכם, אני רוצה לשתף אתכם. בשש ועשרה בבוקר, רועי עידן, זיכרונו לברכה, ככה, אם אישה יאמר מה אני אתווכח. בשש ועשרה בבוקר בכפר עזה, רועי עידן, כתב החדשות של N12, זיעת הרחפנים, והוא צלצל לשחר אביאני, הרבש"ץ של כפר עזה. שחר נתן פקודה, ו-14 חבר'ה רצו למטה להתחמש. גם הנושא הזה יום אחד יהיה בבירור. למה לא היו להם נשקים בבית? הם היו צריכים לרוץ כולם למטה להתחמש. זה גם כן סיפור. הם רצו, התחמשו, ניהלו שם קרב גבורה, ושבעה נהרגו, שבעה נחלצו. בין ההרוגים, כמו שאתם יודעים, גם יושב ראש המועצה האזורית שלנו, שרץ עם הכוחות. אני רוצה אבל לשתף אתכם בדברים חשובים. אנחנו שומעים פרשנויות וחדשות. תקשיבו, צה"ל, כמסגרת, לא הגיע עד השעה 2 לכפר עזה. צה"ל כמסגרת. הגיעו חברים של חברים, גיבורים מיחידות אינספור של השירות. כל היחידות הכי טובות ירדו כי חברים באו לעזור לחברים. צה"ל כמסגרת לא ירד. לנו המאוג, מפקד האוגדה, חייב הסבר. הוא היה סגור למטה בבונקר, כמו שאתם יודעים, תשאלו, תבררו, אבל האיש הזה שחרר שלושה גדודים סדירים מהסדק שלו כדי להגן על מתנחבלים האלה עם הכיפות השחורות של סמוטריץ' ושל בן גביר. יצאו שלושה גדודים סדירים. אנחנו, בואו תנו לי לדבר עד שאני אוסף כוחות. אנחנו, תושבי עוטף ישראל, הקרבנו את החיים שלנו בשביל כל החרטות האלה שיושבים היום בממשלה. אני גדלתי בבית מסורתי, בית של הפועל המזרחי. זה לא הדתיים של היום. בושה על 64 סמרטוטים שמקיפים את הנאשם עם השער הסגול ואת אשתו המטורללת. אמר מרטין לותר קינג, יש לי דרים. החלום שלי, שילכו בראשנו פה, בראש המצעד, כל הניצבים והאלופים וערבי ניצבים וערבי אלופים, שמפרשים את עצמם למוות, שיעמדו פה בשורה הראשונה, ואנחנו נצעד. נראה את שלומי בכר הגיבור שולח את השוטרים לפוצץ ניצבים, אלופים. הם צריכים להוביל אותנו. אותנו יפוצצו, לנו לא ייתנו כלום. אלה שהמדינה יקרה להם, שנתנו את החיים שלהם, אלה שנתנו את החיים שלהם, מראשי אגפים במוסד, לניצבים ואלופים, הם השורה הראשונה שלנו, ואנחנו צריכים ללכת לאחריהם, לכספי, לכל מקום שהאיש עם השער הסגול נמצא. מיליון איש, אני אומר לכם חברים וחברות, מיליון איש, אף הבטחת אישים לא יכול עלינו. מיליון איש, אנחנו שמה, והמשוגעת הורגת אותו לבד, אנחנו לא נעשה כלום. תודה רבה לכם, תהיו חזקים. בסטיליה, בסטיליה עכשיו! אבא של יאיר חייב להיות נשיא!